כבוד לשני סרטים ישראלים בפסטיבל ברלין, זה של האחים היימן וזה של אודי אלוני. אלוני כבר עשה כותרות כשאמר שישראל מדינה פשיסטית, ושרת התרבות מערה לומר בתגובה לדברים שאמר שם בברלין, זו הוכחה ניצחת לכך שיוצרים שחותרים תחת המדינה לא צריכים להיות ממומנים על חשבון משלם המיסים. אנחנו מיד נשמע איך מגיבים האחים היימן לדברים האלה. לפני כן הברכות להצלחת הסרט בשיחה עם ברק היימן רגע לפני שהוא טס לברלין. שלום ברק. שלום יעל, מה שלומך? טוב, אצלך בטח עוד הרבה יותר טוב. אני די מטורף, האמת שאני די מטורף, אני לא רוצה לחזור לחיים הרגילים, אני מרגיש כאילו אני מתהלך על איזה ענן שרחוק מאוד מהקרקע. מאוד כיף, תומר אח שלי ואני עבדנו על הסרט הזה, מי אוהב אותי עכשיו הרבה שנים, קרוב לחמש שנים. היו ארבע הקרנות מפוצצות לגמרי כאן בפסטיבל ברלין. מה שהיה הכי מרגש זה שכל המשפחה של שר מעוז, גיבור הסרט, מקיבוץ דה אליהו, הייתה כאן איתנו, קטרי, אבא ודיצה, אמא, והאחים והאחיות. ואני באופן אישי, לא רק בגלל שזכינו בפרס הזה, הייתי אומר לך את המשפטים האלה גם לפני שבוע או שבועיים, okay. חושב שפרס חביב הקהל זה הפרס הכי חשוב, כי זה מה שאנשים אוהבים ומתרגשים ממנו. והשמחה הגדולה עוד יותר, מפני שבעצם תומר אחיך זוכה בפעם השנייה בפרס החשוב הזה של ברלין. כן, זה דבר די היסטורי בתולדות הפסטיבל, שהוא פסטיבל מאוד יוקרתי ונחשב, כבר 66 שנה בברלין. לפני 10 שנים הוא היה פה תומר עם בובות נייר, סרט שהוא עשה על העובדים הזרים לפיליפינים, שמעלים מופע דרג קווינס בתל אביב. ועברו 10 שנים, במהלכם היינו 4 פעמים בפסטיבל ברלין, גם עם הסרטים הקודמים שלנו, שאותם תומר ביים ואני הפקתי. ועכשיו, מבחינתי באופן אישי, זה גם התרגשות כפולה מחופלת, כי זה פעם ראשונה שאנחנו מגיעים ביחד לפסטיבל ברלין כבימאים שעצרו ביחד סרט, עם הרבה אנשים טובים מסביבנו, ועם השיתוף של ערוץ 8, והרבה גורמים אחרים, וכל פרודוקציה ישראלית. ספר לי את סיפור הסרט, ברק. ספר לי את סיפור הסרט. תאר מאוד. בשמחה גדולה, שר מעוז הוא הבכור למשפחה בת 7 ילדים מקיבוץ דתי בעמק בית שאן, שדה אליהו שם הקיבוץ. הוא לפני קרוב ל-20 שנה יצא מהארון וסוג של חזר בשאלה, מה שהיה מאוד קשה למשפחה שלו ובעיקר לקיבוץ שלו להכיל בתוכם, והוא נפלט החוצה, הוא עזב, ברח, הלך, you name it, ללונדון, חי שם הרבה מאוד שנים, בנה לעצמו חיים מאוד טובים ומעניינים בלונדון, חבר גאה, תרתי משמע, במקהלת הגאים של לונדון, שזו המקהלה הגדולה ביותר באירופה, שגם מככבת בסרט שלנו, ולפני כמה שנים גילה למרבה העצב שיש לו HIV, שהוא HIV פוזיטיב, ובעצם הסרט מתעד את המהלך הדרמטי, הרגשי, המאוד מורכב ומסובך, של הניסיון של שר מעוז, לחזור בחזרה הביתה, לחזור לחיק המשפחה, והניסיון המאוד אמיץ ולא פשוט של המשפחה, להכיל מחדש בתוכם, את שר שבהרבה מובנים בגד בהרבה מאוד מערכים עליהם. והמשפחה ידעה? המשפחה ידעה על יציאתו מהארון, על הזהות המינית שנחשפת? ליוותה אותו בכל התהליך הזה ותמכה או לא? תראי, החיים הם תמיד מורכבים, זה לא שהמשפחה תומכת בך או שהמשפחה מנדה אותך. המשפחה יכולה גם מאוד לאהוב אותך, להתגעגע אליך ולקבל אותך, ובאותו זמן גם לפגוע בך ולהעליב אותך ולהרחיק אותך מפניהם. החיים מורכבים, גם במהלך כל השנים שהוא חי בלונדון, גם כשהוא היה בקשר מאוד רופף, מאוד בעייתי ומאוד מצולק עם המשפחה, עדיין הוא תמיד היה בקשר איתם והם אהבו אותו והתגעגעו אליו. אני עוד צריך להגיד לך, גם לך יש משפחה שלפעמים עולה לך לעצבים, ולפעמים את בטח אוהבת אותה מאהבת נפש. לכולנו, אבל יפה הוא שכולם באו גם, נכון? כולם באו להקרנת הסרט, ובשמחה משותפת. זה מבחינת, אני אומר לך, בלי טיפה של שמלט, אלא מתוך הלב, יותר מהפרס הגדול שזכינו בו עכשיו אני ותומר, יותר מכל פרס שאולי אי פעם יזכה בעתיד, העובדה שבאנו מגובשים ביחד עם כל המשפחה של הגיבור שלנו, של כל הגיבורים שלנו, לפסטיבל הזה, היא מבחינתי הפרס הכי גדול. זה לא מובן מאליו, כי הסרט לא עושה להם חיים קלים, כן. הסרט לא עושה לצופה חיים קלים, הוא מאוד מורכב, הוא קשוח, הוא נוגע בנקודות נורא נורא נורא, בעתיות נקרא לזה, מורכבות של היחס למיניות והיחס למדינה והיחס למשפחה והיחס לעצמך, ואיך בכלל אפשר לחיות את החיים האלה כשיש בתוך הגוף שלך כל כך הרבה מרכיבים שנלחמים זה בזה.
מי אהב אותי עכשיו? שלי ושל תומר, אנחנו בדרך לקבל את הפרס היום אחר הצהריים, ואני בעננים, יעל בעננים. עכשיו, אני לא רוצה לקלקל את השמחה, אבל אתה יודע שהפסטיבל הזה תופס כותרות בגלל יוצר ישראלי נוסף שגם הוא מקבל פרס באותו פסטיבל. היוצר אודי אלוני, הוא באחת הפגישות שלו עם עיתונאים, אמר על כך שאסור לקנצלרית גרמניה, אנגלה מרקל, לספק לישראל צוללות, כי בכך היא מסייעת לשימור אותה ממשלה פשיסטית שיושבת בירושלים. אמר וחולל פה מהומה. אני רוצה לשמוע את דעתך. יעל יקרה, זכותו מבחינתי ואפילו חובתו להגיד מה שהוא רוצה. אני האחרון שעכשיו יבוא וישים את עצמו כסנגור או כעורך דין של אודי אלוני. יש הרבה דברים שלפעמים הוא אומר או האופן שבו הוא מתנהג שלא לרוחי. יש לנו גם חשבונות בינינו, זה לא קשור אחד לשני. אני חושב שישראל היא הרבה מאוד דברים, גם דברים מאוד מאוד יפים וגם דברים מאוד מאוד מכוערים וגזענים ואלימים ולא יודע אם פשיסטים או לא פשיסטים. עכשיו תפכי את זה לכותרת. יש בישראל הרבה מאוד דברים שראויים לגינוי ולהוקעה. מדינה שחיה, שכובשת עם אחר יש כל כך הרבה שנים, זה מדינה שבפירוש צריך וחשוב ונכון לבקר אותה ביקורת מאוד נוקבת. הביקורת היא על כך שיוצר שיצירתו ממומנת על ידי המדינה, מבקר אותה ומכנה אותה מדינה פשיסטית, האם זה בסדר? שהוא גם ימומן על ידי אותה מדינה פשיסטית, כדבריו. אין שום בעיה עם זה. מה, אתה אמור לקבל כסף רק אם אתה שר שירי הלל למדינת ישראל? איפה נשמע כדבר הזה? תודה רבה רבה. אמנות לא אמורה לשעשע את הגופים המממנים ולהנעים את זמנה להתכנס אליהם. היא אמורה לבקר, היא אמורה לשאול שאלות, היא אמורה לאתגר. הכנסת מלאה בקרוב ל-120 איש שלוקחים כמויות אדירות של כספים מתושבי המדינה הזאת, מה שלא מפריע להם להתאמר באותם תושבים. תשאלי אותם את השאלה הזאת. אתם מתפלים למישהו שאמר שהמדינה היא לא בסדר. אתם יודעים מתכוון? ברק איימן, תודה רבה. תמסור דש גם לתומר, וברכות, באמת, ברכות רבות על ההצלחה שלכם בברלין. תודה רבה. אני אפגש בפרימיירה בארץ. לגמרי, בשמחה רבה. אני לא מבטר לך. ביי ביי, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה.